וערב טוב לצופות ולצופים, וערב טוב למגיש האורח לצידי היום, יהודה שלזינגר. ערב טוב, אראל סגל. ערב טוב, ערב טוב. תשמע, אתמול יצא הסרטון הזה, אני רוצה להראות לך אותו, שגדעון סער, בוא נראה. ביבי, אתה יכול לקרוא לי גדעון, אתה יכול לקרוא לי גימל, אתה יכול לקרוא לי גידי, זה לא משנה. 23 במרץ, אני בא להחליף אותך. בא במרץ, גידי. אז חשבתי, גם לי יש פנייה. אתה יודע, הוא פנה לביבי, אני פה... גידי, אתה מתרחק ממני, מתפוגג ברקע, נעלם בשקע. אני לא יכול להיות לבד. גידי, אתה מתעלם ממני, נעלם באופק. זה מחליש את הדופק, המטוס ממריא. אתה נראה בריא, מה יהיה הסוף? מתי אתה מגיע לרעיון? מה קרה, גידי? גדעון, בחיית, מה, אתם מחרימים אותנו? מה... תקווה חדשה, מפלגת הימין, הערכי, עם האדר, עם התגר, עם כל הדברים האלה. לא תבואו לרעיון, אף אחד מכם, אתם עושים עליי חרם, מה אני מקי? מה אני, איך קורה, בלי חירות ובלי מקי? מה קורה לכם? לא יפה, נכון? שלזינגר. מאוד אהבתי, חבל שלא שרת את הפתיחה דרך אגב. גידי, אחלה שיר של שרון ליפשיץ. כן, שיר נפלא דרך אגב. הייתי ילד, אני זוכר את זה בן 12. אבל מה הסיפור שאתם פונים, מה הוא אומר, שמה? לא רוצים לבוא. למה? יש כמה מפלגות שלא באות. כמה? לא יודע, לא רוצים לבוא להתראיין אצלנו. לא תקווה חדשה ולא יש עתיד. גם לא בני גנץ. גם בני גנץ, תגיד, אם בני גנץ יבוא, מה לא נכבד אותו יפה? נכבד אותו. לא ניתן לו כבוד. זה מה זה נכבד? מה, יש לך אג'נדה, אתה רוצה להגיד אותה? לא, כן, אבל כולם, תבוא כאילו, בוא, מה, אני נושך? מה, קיבלתי זה, חיסון. אני כבר לא, אני כבר לא מדביק בכלבת. תשמע, אראל סגל. הייתה היום ישיבת ממשלה. חשוב מאוד. ישיבת קבינט. בהחלט. דרך אגב, צריך להגיד שמה שקוראים הישיבות קבינט מאז שזה עבר לזום, זה באמת, זה לא ישיבות קבינט, זה מסיבות עיתונאים. זה פשוט מדהים. העיתונאים יודעים, פעם הם היו צריכים להביא ציטוטים מבפנים. אחר כך כבר יש את ההקלטות. עכשיו הקלטות יוצאות תוך כדי זה, קודם כל יש המדליפים. כן, אבל בוא, זה לא סיפור קטן. אתה יודע, זה פרוטוקולים שמותר לחשוף אותם בעוד 30 שנה על פניו. אבל זה סיפור אחד של העניין. אבל דבר שני היה שם מאוד מעניין. כי כל היום מדברים על זה שבני גנץ רוצה להקל ולפתוח יותר מוקדם, והכל, ובאמת, הוא כאילו הגוד גייס של הסיפור הזה, הוא שומר על נתניהו וכל זה. אבל שכחו דבר אחד קטן, שיש שם אנשי מקצוע, אנשי משרד הבריאות, או לצורך העניין, אם יש דרג מחליט, אז יש דרג מייעץ, אותם פקידים. כן, פקידים. פקידים של משרד, של משרד, פקידים של משרד הבריאות. לפקידים, אנשי מקצוע, פרופסורים, אנשים שיודעים, והם מתחננים, מתחננים, אומרים, תקשיבו, אנחנו רגע לפני, בואו לנו הרוס, תנו עוד שבוע, עוד שבועיים, עזבו אתכם עכשיו מכל השיקולי בחירות האלה, תנו לנו עוד את השבועיים האלה. אבל בניגוד לפקידים, שאול מרידור וקרן טרנר, אתה זוכר את השם? שהם הפכו להיות הגיבורים, האלה שעמדו על הסף. המקצוענים. המקצוענים, אלה ששמרו על ישראל כץ. פתאום, הפקידים של היום, אנשי המקצוע משרד הבריאות, פתאום אף אחד לא מתחשב בהם. כולם פתאום שכחו שיש אנשי מקצוע, מקצוע שצריך לשמוע את דעתם. תן לי לנחש שזה בגלל שנתניהו כמובן מצדד בעמדתם של משרד הבריאות, ולזה קוראים, אראל, צביעות. צביעות, והם עושים פוליטיקה. הם עושים פוליטיקה מהמגפה. תראה, לאורך התקופה, ואמרתי את זה לכאן או לכאן, המגפה הזאת מחייבת גמישות. אין לך בכאוס, אתה לא יכול לנהל. אתה לא יכול לכתוב ספרים ולנהל את המגפה לפי הספרים שלך או לפי התוכניות שלך, כי היא דורשת גמישות. אממה, אתה חייב להתייחס לאיזה גורם מקצועי אחד וללכת איתו. ללכת עם הגורם המקצועי, כי אחרת אתה יודע, אחרת אם יהיה פה בלגן מוחלט, איך אמר... מינו פרויקטור מיוחד. אז חברים, או שמקשיבים לפקיד, מקשיבים במקצוענים, שלא מקשיבים. זהו, נכון? הכי חשוב. גידי, שמעת. בואו נראה מה יש לנו היום בתוכנית. הערב בסיפור המרכזי, חשיפת ערוץ 20, הניסיון הפלסטיני להתערבות בבחירות בישראל. מיד כל הפרטים על מסלולי הכסף הנסתרים של אבו מאזן. לאחר הפרסום בערוץ 20, משפחות שקולות בדרישה למנדלבליט לפתוח בחקירה נגד איימן עודה בפרשת מעטפות הכסף. הדרום הפרוע, בעקבות פרשת אונס בת ה-10 על ידי עבריינים בדואים, האם הרשויות איבדו כל שליטה על פורע חוק בנגב? 36 ימים ליום הבוחר. האם ימינה תהיה לשון המוזניים בבחירות? ראש עיריית שדרות, מספר 3 בימינה, אלון דודי, באולפן הסיפור המרכזי. וגם המחלוקת שמפלגת את מפגיני בלפור. הוויכוח על מגילת העצמאות שעשוי לשים קץ למחאות. מיד הפרטים
הסיפור המרכזי, מתחילים. שוב ערב טוב צופות וצופים, ערב טוב יהודה שלזינגר, שהוא מרגיש האורח שלנו היום, וערב טוב לברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים. ערב טוב. היום אנחנו נקרין את חלקו השני של התחקיר, עוד חלקים. ובו אנחנו בעצם חושפים, אתה חושף, ידיעה, חשיפה גדולה שלך, ברוך, את מעבר הכספים מן הרשות הפלסטינית, מאש"ף, לידי גורמים פוליטיים בישראל, ערב בחירות 99. אמת. עכשיו, בוא נראה את הכתבה. בבקשה, שימו לב. מכתב אישי ששלח אבו מאזן לערפאת בשנת 1999, ושאנו חושפים כאן לראשונה, חושף לכאורה התערבות פלסטינית וסיוע לגורמים פוליטיים בישראל, בקרב ערביי 48, כדבריו, לקראת מערכת הבחירות שעמדה אז בפתח. המכתב ששלח אבו מאזן ליאסר ערפאת בשישה במאי 1999, שבועיים טרם הבחירות בישראל, כתוב בכתב יד על גבי נייר מכתבים של מלון ריץ קרלטון בוושינגטון, שם שהה אבו מאזן בגין הבדיקות בעקבות החשד למחלת סרטן הארמונית. המכתב מעלה כי היה בכוונת אבו מאזן להסתיר את העברות הכספים מחשבונותיו של ערפאת לאגודה הערבית אל אהלישמה, שרשומה בישראל, שכן כדבריו של אבו מאזן נועדו הכספים למטרות מימון קמפיין הבחירות והוצאות נוספות. במכתבו לאחיו האהוב אבו עמר, מבקש אבו מאזן מיור הרשות הפלסטינית להעביר סך 150 אלף דולר לאמריקה לשם העברת הכספים האלו לאגודת אל אהלי, הבלתי מפלגתית והרשומה בישראל, ואשר משימתה להוציא אנשים לבחירות. במכתבו תיאר אבו מאזן שלוש דרכים להעברת הכספים לאגודת אל אהלי. האחת, דרך שגרירות אש"ף בארצות הברית, השנייה, דרך שגרירות אש"ף במרוקו, והשלישית באמצעות איש עסקים אמריקאי. בנוסף, מבקש אבו מאזן להשאיר רזרבות של רבע מיליון דולר כדי להיערך לשלב השני של הבחירות. אבו מאזן כותב עוד כי הסיבה להעברת הסכום לאמריקה היא על מנת שיראה כאילו הכסף הגיע לאגודת אל אהלי מארצות הברית ולא מאף גורם, שכן אנו, הפלסטינים, איננו יכולים להעביר לאגודה זו כל סיוע לצורך כזה. ולכן מבקש אבו מאזן מערפאת, הנחה כי הכסף יועבר לחשבון השגרירות הפלסטינית בדחיפות, כדי שנוכל להעבירו מארצות הברית, תחת שם אחר, לחשבונה של האגודה. אבו מאזן מנמק את בקשתו וכותב שהם, אחינו, זקוקים מאוד לכסף הזה, לשם איסוף והנעת התומכים והבוחרים לקראת הבחירות. אגודת אל אהלי לפיתוח חקלאי, נציין, הוקמה בשנת 1995, על ידי חבר הכנסת לשעבר ג'מאל זחאלקה, שעמד בראש מפלגת בלד ואף בראשה של העמותה עד אשר נבחר לכנסת. עוד כותב אבו מאזן, אבו עמר, בהתאם לחזונך ולראייתך החכמה, אני מקווה שהדברים יבוצעו בחשאיות, כך שאיש לא יוכל לדעת מי עומד בפועל מאחורי משימה זו. המעורבות הפלסטינית בענייניה הפנימיים של ישראל נובעת מסיבות מהותיות ועמוקות ביותר, ונוגעת באי הכרתם ביהדותה של מדינת ישראל. שימו לב דברים שאמר אבו מאזן בפגישה עם פוליטיקאים ועיתונאים ישראלים ערבים. אנחנו לן נעטרף בדולה אליהודית. لماذا هيك هيك مكتبه של ابو مازن لعرفات يجي ليدينو من كورات عربيين الختيمه المفيه على النيار من ملون ريتز كارلتون بواشنطن مشنه 1999 سوهتا كختيمته النخخيه של ابو مازن كيوم كيوسف روش الرشوت الفلسطينيت المكتبه مكتوب بكتاب يد ترجم على يد غرمين مكتويين ואף אומת על ידי מספר גורמים ברשות הפלסטינית, בעלי זיקה לחשבונותיו של ערפאת בעבר, וכאלו המקיימים היכרות ממושכת גם עם אבו מאזן. אוקיי, נעשה סדר. בחירות 99, יהודה, זה בחירות שבהן מתמודד נתניהו נגד אהוד ברק, ויש עוד מתמודד, עזמי בשארה. הוא יסיר את מעמדותו רק ברגע האחרון. הציבור הערבי מצביע בבחירות האלה באחוזים הכי גבוהים אי פעם בתולדות מדינת ישראל, 75%. אין שום בחירות שדומות לכך. מה שאנחנו למדים מהכתבה של ברוך, זה שהרשות הפלסטינית מעבירה כסף גם לשלב הראשון של הבחירות כדי להניע בוחרים,
וגם לשלב השני, במידה וברק ונתניהו יגיעו למצב שבו צריך ללכת לסיבוב שני, שאין מנצח ברור, הם הולכו לסיבוב שני, ובעצם הרשות הפלסטינית מכינה כסף לאותה עמותה, כדי שיהיה רזרבות לצורך הסיבוב הזה, להניע בוחרים להצביע, כמו שנאמר פה בכתבה. אני כבר חוזר אליך, אבל לפני הכל, בואו נראה תגובה ראשונה של אחמד טיבי. דובר מפלגת תעל, אחמד טיבי, כל המימון של תעל בבחירות הוא מימון מהכנסת בלבד על פי חוק עם דיווח למבקר המדינה ודו חיובי בכל מערכת בחירות. לא היה לנו שום קשר עם עמותה זו או כל גורם חיצוני אחר. מחברי הכנסת לשעבר ג'מאל זחאלקה, בל"ד, אומר, אין לי מה להגיב, כאילו הייתי בעמותת אל-אהלי בתקופת בחירות 99, העמותה לפיתוח קהילתי, אל-אהלי פעלה כחוק והגישה דוחות כדין לרשם העמותות. כן, ברוך, הסיפור, בוא נחזור על הסיפור, וזה מתחבר לסיפור של אתמול. אתמול, מה אתה מביא לנו? מה הסיפור של אתמול? אתמול דיווחנו על פגישה ב-2018, מרץ 2018, כאשר איימן עודה נמצא בפריז ופוגש את רמזי חורי. הגזבר של אש"ף, הוא מעביר לו 20,000 דולר. אמת. 20,000 דולר, מהכסף של מי? תזכיר את אותם. מהכסף של הקרן הלאומית הפלסטינית, ששנה קודם הוצאה מחוץ לחוק. על ידי השירות ביטחון הכללי, זה דבר אחד. היום אנחנו חוזרים עוד יותר לאחור, כדי להראות את המעורבות של הרשות הפלסטינית בבחירות בישראל, ואנחנו מדברים על אחד בעצם על מערכת בחירות מאוד מאוד גורלית שהייתה. זה המערכת שבה אהוד ברק מנצח את בנימין נתניהו. זה מערכת הבחירות עם העמותות, עם כל תיקי העמותות. אנחנו רואים פה דבר, אני אמר בזהירות, גם איש העסקים האמריקאי שלא יגיד בינתיים בשעה הזאת שמו, ועדיין מעורב בפוליטיקה הישראלית, אבל אנחנו נחשוף אותו בקרוב, הוא גם כן חלק מהצינורות להעביר את הכסף בצורה לא חוקית. אמנם יש על זה התיישנות, אבל זו צורה לא חוקית. כן. ברור שלא חוקית, הרי בדברים שכותב אבו מאזן, ברור לחלוטין שיש בכוונתו להסוות. ולכן הוא אומר, אנחנו נעביר את הכסף דרך שגרירות אש"ף בארצות הברית, לחשבון אמריקאי, וממנו בתנועה סיבובית חזרה אל אגודת אל-אהלי. שתיים, דרך שגריר אש"ף במרוקו, אותו אבו מרואן, שמופיע במכתבו של אבו מאזן, הוא אז שגריר אש"ף במרוקו. כלומר, גם דרכו להעביר את הכסף, אבו מאזן כותב לערפאת, אני מבקש לנקוט בסודיות רבה, על מנת שלא ידע... כן, הוא מבין את זה. אכן, לחלוטין, זאת אומרת, פעולה שהיא... הרי הוא בוחר, אם אני מבין נכון, יהודה, בוא נזכיר, ברק נבחר ועומד לממש בעצם את מדיניות השמאל. הציבור הערבי, ה-75%... הם הצליחו. הצליחו עד שהאוטובוסים התחילו להתפוצץ. והכל קורה באותה תקופה. אבל תגיד מהניסיון שלך ומה שקורה בתוך הציבור הערבי, כי לנו דרך אגב כל הנושא הזה ממש לא שקוף. כל סוגיית העמותות הערביות וההתערבות בכלל, ומי מקושר למי, פתאום אתה שומע את זחאלקה וכל הדברים האלה, ואז מפשרה שחי על הכספים שלהם עוד טוב טוב איפשהו איפה הוא נמצא? קטר. הוא קטרי. מה הפרקטיקה? לאן הולך הכסף? מה עושים עם הכסף הזה? גם עם הכסף הזה, זאת אומרת, מה? לוקחים אותו וסוחרים אוטובוסים ומביאים? מה עושים עם הכסף? אז בין השאר אנחנו יודעים לומר שחלק מהכספים נועד להניע אנשים. המונח הערבי הוא חשד. חשד זה אומר ליצור המונים על מנת להניע אותם. יעני לנאור, להניר. חד משמעי. מובלים. אתמול דיווחנו על הצורך, אומר רמזי חורי, למקורות ששוחחו איתנו. אני פועל כדי לממן את הוצאותיו של איימן עודה, שנובעות מהיותו ראש מפלגה בישראל. כלומר, זה לא כסף פילנטרופי, זה כסף שצבוע מאלף לבית פוליטית. יפה. עכשיו אנחנו עוברים ללג השני, כי נמצא איתנו כאן עורך דין מוריס הירש, לשעבר התובע הראשי ביהודה ושומרון, סגן אלוף במילואים. וממבט לתקשורת הפלסטינית, ואתה היום מייצגת, אתה פונה בשם משפחות שכולות שמה, ליועמ"ש. אנחנו פונים היום ליועמ"ש בבקשה, דרישה שיפתח בחקירה נגד איימן עודה. התמונה שהציג ברוך אתמול די בו כדי להראות שאיימן עודה נפגש עם סוכן זר, זו עבירה חמורה לפי חוק העונשין, ודי בתמונה הזאת כדי להוכיח את התקיימותה של העבירה. רואים את איימן עודה, רואים את רמזי חורי באמצע בתמונה, הוא מנכ״ל, לפי כל הקורות החיים שלו, מנכ״ל של ארגון טרור. כן, אותה קרן שהוכרז כחוזק טרור. לא על ידי שירות הביטחון הכללי, אלא על ידי שר הביטחון של ממשלת ישראל. כן. הכרזה חלוטה. כן, אבל מתוך ידע של ידע מודיעיני עליהם. מתוך ידע שהארגון הזה פועל למשך זמן לממן ולשלם ולתגמל ולתמרץ ולעודד טרור.
ומה אתם מתכוונים? אם היועמ"ש, אני אשאל אותך את השאלה, את שאלת ההמשך. אם היועמ"ש ייקח את המכתב שלכם, תכף אני אדבר איתך על התקשורת הישראלית גם בהקשר לזה, ויעשה ממנו תיירה, מה השלב הבא? השלב הבא צריך להיות למעשה לגרום ליועמ"ש לפתוח בחקירה. או שיש דין אחד לכל אדם, או שיש אנשים שמיוחדים, מיוחסים, לא צריך לפתוח בהם בחקירה בגין עבירות טרור חמורות. אני אגיד לך. גם עבירות על חוק המאבק בטרור, גם עבירות מס. קבלת מעטפות כסף. לא, אני לא יודע, אני אומר ככה, תראה, אני לכאורה, אני לא יודע. שמענו את זה כבר. יכול להיות שמר עודה, חבר הכנסת עודה, שילם מס, הוא חייב שלם מס על ה-$20,000 האלו, זה בוודאות, ואם זה כסף פוליטי, זה צריך להירשם כתרומה פוליטית. אבל אני אגיד לך, חוץ מישראל היום, העיתון ששנינו כותבים בו, לא ראיתי שכלי תקשורת עסקו בנושא הזה. אז אני אגיד לך למה. זה לא חשוב. אז אני אגיד לך למה. זה לא סיגרים? היו צריכים לעשות פה טריק הרבה יותר נחמד. היו אומרים שליצמן קיבל $20,000 מחסידות סאטמר. כן. ופתאום היית את רואה, ראית את ברנו טגן, ירודף על ה... הולך לבית של ליצמן. כמו שעשו עם ה... עכשיו עם הסיקור של, של הפרות ההנחיות. טוב, נו, מה זה לא? אנחנו לא חדשים או יותר טוב. הסיפור... איתמר בן גביר נפגש עם הרב כהנה, לא? בסרטון. לא, הוא לא נפגש אותו, כי לדעתי איתמר בן גביר היה ילד שכהנה נרצח. קצת קשה, אבל... אבל זו ההשוואה הנכונה, לא... לא, הרן מדבר על ההתנדמות של התקשורת. ראש ארגון טרור. ראש ארגון טרור. צריך, אז אני חוזר על הסיפורים שלנו. היה סיפור אתמול, מאוד ברור, הוא סיפור שלא חלה עליו גם התיישנות מבחינת חקירה. מדובר לפני כ3 שנים, נפגש איימן עודה, יושב ראש הרשימה המשותפת, עם רמזי חורי, הגזבר של אש"ף וראש הקרן שהוצאה מחוץ לחוק. כן, הוא נפגש, ועל פי החומר שנמצא בידינו, המסמכים שנמצא בידינו, מקבל מה שהביא ברוך, חשיפה של ברוך ידיד, מביא $20,000 במעטפה. היום ברוך מביא לנו סיפור שקשור, הוא בן דוד של הסיפור הזה, כי זה מראה את, ה, את, ה, את הדינמיקה. התערבות של הפלסטינים בתוך הבחירות בישראל. 99, זה הכל. הבחירות בין הגורליות של מדינת ישראל. עכשיו הראל, תחשוב כמה אנחנו לא יודעים. יפה. מה קרה? כמה אנחנו לא יודעים גם פרשת איך העמותות. איך הגיעו ל-15 מנדטים? שים לב. פרשת העמותות שנסגרה, נדמה לי מי שכתב דוח מזכה עבורו, היה עבור ברק, היה קרמניצר, אבל לא משנה. אני לא מאשים את ברק כמובן בדבר הזה, חס וחלילה, הוא לא קשור, אבל אין ספק שהערבים הצביעו באותן בחירות, הם הצביעו עבור מעומד השמאל. כאן מתברר שכסף הועבר מאש"ף, ומי איש עסקים אמריקאי שעוד נחשוף את שמו, איש עסקים מאוד מאוד מוכר, מיליארדר מאוד מאוד מוכר, שלא מונע... מלהתעסק בפוליטיקה הישראלית, והם מעבירים את הכסף הזה לידי אותה עמותה שקשורה בבלד. צריך לומר, באותן בחירות, כל ראשי אש"ף עבדו על עזמי בשארה כדי להוריד את המועמדות שלו, כדי לא לסכן את ברק, זה ידוע. זה ידוע, דברים ידועים, ובסופו של דבר הם מעבירים את הכסף וגם מכינים, וזה מעניין, מכינים רזרבות. $250,000 כדי להניע מצביעים בסיבוב השני. תשמע, סיפור גדול, ברוך, ואנחנו נמשיך, כמובן, יהיה לו עוד המשכים, ויהיה לו, והמסמכים האלה הם מתנה שלא מפסיקה לתת. אכן. עורך דין מוריס הירש, סגן אלוף במילואים, מבט לתקשורת הפלסטינית, תודה לך, אדוני. תודה רבה. ברוך ידיד, תודה רבה תודה לך. לכם. אנחנו נצא להפסקת פרסומות, אחרי נהיה עם אלון דודי. חברות וחברים, אנחנו חזרנו לשידור, איתי יהודה שלזינגר היום, ערב טוב. ומצטרף אלינו אלון דודי מספר 3, בימינה, שלום אלון. הלאה, ערב טוב. הרכש הנוצץ של המפלגה, הבחירות. מספר 3. איך זה להיות רכש נוצץ? אני לא בטעים כאה קצת, אבל... לא, בסדר, אבל אתה בצבע מה, תגיד לי. כאילו, קיבלת מענק חתימה וכזה, כמו שחקן כדורגל וכו'. למה עזבת את הליכוד? קודם כל, אני, אתה יודע, אני מסכם תקופה מאוד מאוד ארוכה בעיר סדרות. העיר סדרות, למעשה, 7 שנים, להיות ראש עיר של עיר שדשדשה, עם עירייה, עם מצב מאוד מאוד קשה, גם כלכלי וגם בכלל תדמיתית וכו'. שמח מאוד שאני חתום ביחד עם התושבים על המהפך המדהים הזה, ובאמת שסדרות הופכת להיות עיר, עיר למופת, עיר לדוגמה טובה. תראה, לגבי הליכוד, אתה מכיר את הדעות שלי גם בנושא הביטחוני, בשנתיים האחרונות, אני... אפשר להגיד כראש עיר היחיד שבאמת דיבר על המצב הביטחוני, אבל בעיקר בתקופה האחרונה, השנה האחרונה, אני חושב ש
ואני אומר את זה עם המון המון הערכה לנתניהו. יש לי הערכה לכל מה שהוא עשה למען מדינת ישראל, למען סדרות, למען הדרום. אבל תשמע, כמו שאני לקחתי עיר שהייתה במשבר, והחלפתי מנהיג, והצלחתי באמת לעשות את המהפך הזה, אני חושב שזה העת. תגיד, אתה תוכל לפתור לנו פעם אחת ולתמיד את החלק המאומם של דף המסרים שלכם? האם הולכים, האם אתם בימין, האם אתם עם לפיד? פעם אחת ולתמיד תעשה לנו כבר סדר בדבר הזה? אנחנו לא עוסקים בזה. אנחנו עוסקים במה ש... אתם עוסקים בזה, אבל נשארים על הקו. אנחנו עוסקים במה שאנחנו מביאים. מדינת ישראל נמצאת בקאוס, ואני אומר לך, אני... שאלת אותי... מדינת ישראל לא נמצאת בקאוס, איפה אתה רואה את הקאוס הזה? מדינת ישראל נמצאת בקאוס במובן הזה ש... כל העולם נמצא בתוך כדי מגפה. אני מצטער, אתה יודע, אתה אומר קאוס, אבל אני שואל אותך, אתה אומר... תראה, הרי, אתה היית איתי, שאתה זוכר שנסענו, עכשיו מדברים על נדבג, עכשיו פתאום מדינת הסטארט-אפ ניישן, אחרי 10 חודשים, הצליחה להבין שמה... שצריך, מתי, רגע לפני שאתה עולה למטוס, צריך להיבדק, רגע אחרי שאתה יורד מהמטוס, רגע, צריך להיבדק. רגע, אתה מאשים את ראש הממשלה בדבר הזה? אני מאשים. הוא אמור לתת את העצות לדרג המקצועי, הרי ברור שמה שנעשה, כל דבר שנעשה על פי דרג מקצועי, אם אתה, אני מנסה להבין, קושת לך שאלה, ואתה, אז אתה יודע מה, מדינת ישראל בכאוס, המצב נורא, אבל יש לכם, כרגע אתם לא נראים כמי שהולכים להרכיב את הממשלה, עם 13 מנדטים, כל הסיכויים, אתם צריכים להחליט, לפיד או נתניהו. זאת לא השאלה. מי אתם הולכים? הרי זו לא השאלה. השאלה היא פשוטה. קודם כל, אנחנו 13 מנדטים. 15 מנדטים, כך. אתם 15 מנדטים. ממי אתם מרכיבים ממשלה? אני לא עוסק בזה עכשיו. אני לא עוסק עכשיו באיך אני מרכיב את הממשלה. אני עוסק בדבר אחד שאותו אני פוגש גם בסדרות וגם בכל הערים וגם בכל מי שאני מדבר איתו. אני עוסק בדבר אחד. יש משבר, המשבר הזה לא נועל נכון. תשמע, היינו בסיור בנגב, עם כל הדיבורים, עם כל מה שקורה. תראה מה קורה בנגב, תראה מה קורה בביטחון של הבבתים, בדרכים. ואני אומר לך גם, צריך לפתור את הפשיעה בנגב, לא רק בשביל תושבי הדרום בערים בבאר שבע, בערים אחרות, גם למען הבדואים. כי מה שקורה זה שערורייה וזה הפקרות. אני חושב שמדינת ישראל עוסקת ומחפשת מנהיג שמסוגל, שיכול, ואני אומר לך, בהיבט שלי, באמנה שלי, בנוח, זה נפתלי בנט, הוא בנוח. הבן אדם שיכול לעשות נפלא, את זה. נפלא, אבל השאלה, כשאתם רוצים להיות המכריעים, השאלה אם אתה תרגיש בנוח לשבת עם מפלגה של יאיר לפיד, שרוצה, שיש שם ברור לך... תומכת במדינה פלסטינית. תראה, קודם כל, זה מצחיק לשמוע, ובמיוחד אחרי שאמרת ליכוד, אני חושב שנכון להיום, הליכוד יושב עם מפלגת העבודה עם יציג שמולי ואמיר פרץ, הם שרים בממשלה, מפלגת שמאל מובהקת, כן. שהליכוד ישב איתה. אנחנו לא עוסקים עכשיו בהרכבת הקואליציות, אנחנו עוסקים, ומה שאני עושה, זה בזמן שנותר עד ה-23 לשלישי, הוא באמת להביא את המסע הזה ולהסביר ולהביא לכך שכמה שיותר אזרחי מדינת ישראל יפה. יצטרפו אלינו ויחזקו אותנו. אני ברמה העקרונית לא פוסל אף אחד, כל עוד הוא... בעד מדינה יהודית דמוקרטית, והוא מבין את הקושי של מה שקורה וצריך לעשות. אז בדיוק במקום הזה, תשמע, אתה עולה עכשיו מהליגה המקומית לליגה הארצית, מה שנקרא לזה. לא עולה, זה משהו שונה. לא מכירים אותך יחסית, אז כמה נושאים ככה שתעשה לנו סדר, איפה אתה נמצא בהם, למשל חוק המרכולים, עמדתך? תראה, לגבי כל מה שקשור בנושא של ניהול עיר, אני יכול לספר לך מה אצלנו. אצלנו בסדרות יש אנשים גם דתיים, גם חילונים, גם עולים, גם ותיקים. היה סטטוס קוו בעיר, שהסטטוס קוו אמר שסוגרים מסחר בעיר, זה לא דבר שאני המצאתי אותו, דבר שהיה גם ראשי ערים כן. חילונים לפניי. בנושא הזה אני חושב שצריך גם למצוא פתרונות נקודתיים לכל עיר ועיר. למשל, אצלנו אין מסחר בתוך העיר, ויש אפשרות לפתוח באזורי תעשייה. תחבורה ציבורית בשבת? ברמה עקרונית, אני מאמין גדול ששבת זה לא רק ערך יהודי. אני הייתי בסין באיזשהו סיור, וראיתי מה זה אומר שמדינה נמצאת ב-365 ימים של עבודה, שכולם למעשה כל הזמן עובדים. אני חושב ששבת הוא יום מנוחה. אני מבחינתי כל אחד ינוח בצורה שלו. אני חושב שגם בדבר הזה צריך לשבת ולחשוב ולפתור פתרונות שהם נקודתיים לכל עיר ועיר. גיוס חרדים? גיוס חרדים. אני חושב שגיוס חרדים זה לא הבעיה המרכזית שלנו. הבעיה היא זה השתלבות בשוק העבודה הישראלי, וצריך לצמצם את הפער הזה מ-24 לגיל 21. לתת להם פטור מלא משירות צבאי? מה? לתת להם פטור מלא משירות צבאי? אני חושב שיש לנו, ברוך השם, מסגרות מצוינות, גם בנחל החרדי ואחרים, ואני חושב שגם בדבר הזה יש שינוי מאוד מאוד גדול בחברה החרדית. אבל אני אומר עוד הפעם, מהניסיון שלי וההיכרות שלי, יש לי גם, אני במשפחה מאוד מגוונת, יש לי אחות חילוניה, יש לי אח חרדי, יש לי אחים יותר מסורתיים, יותר דתיים. הסיפור הזה של המגזר החרדי למען מדינת ישראל ולמענם עצמם, אנחנו צריכים לחשוב כן. על כמה שיותר לשלב אותם בשוק העבודה הישראלי. ניסויים אזרחיים? ניסויים אזרחיים,
תראה, אני בן אדם דתי, אני מאמין שבנושא של חתונה, זה צריך להיות כדת משה וישראל. מצד שני, אני בן אדם, עוד פעם, אני אומר את זה מהניסיון שלי, הזכרת את זה כראש עיר, בסוף חיים במרחב הציבורי שלנו, כל אזרחי מדינת ישראל, כל אחד באמונתו ובדרכו. כן, אבל אם תשבו עם יאיר לפיד, והוא יביא את זכויות הקהילה הגאה להצבעה בכנסת, איך אתה תצביע? לגבי מה? לגבי, נגיד נישואים אזרחיים בין זוגות חוק הפונדקאות. גם בחוק הפונדקאות, אני חושב שיש צריך לדעת, לאזן, בין בוא נצייר ציור, לא, אתה הכל טוב. לא, בסדר, אני מבין שאתה צריך לאזן בין, הבנתי, כולנו בעד איזונים, אבל אתם אולי הולכים משהו, תראה, שאני... זו סוגיה רצינית, שצריך לדעת מצד אחד, לדעת באמת, ואני מבין את הצורך של כל אדם, להביא צאצאים, מצד שני, צריך לדעת שגם הרחם של האישה לא יהפוך לרחם לסחירות, וצריך לדון בזה. אני יודע שגם עסקו בזה גם בכנסת שעברה, ואני מאמין שזה יגיע לשולחן שלנו, גם אליי, נלמד את הנושא בצורה מדוקדקת, נכיר את כל הדברים ואת כל ההיבטים. אבל אני שואל, איזה שר אתה רוצה להיות? מה? איזה שר אתה רוצה להיות? אני לא עוסק בזה. אני יכול להפתיע. אבל זו תשובה שידענו קודם. מה מעניין אותך? איזה תחום? זה שאלה אחרת. נו, שר הפנים? לא, מה שמעניין אותי זה ללכת עם הסיפור האישי שלי ועם מה שאני עושה בעיר סדרות. גם ברמה האישית שלי, אני זוכר את אבא שלי, זכרונו לברכה, שאבא שלי היה עולה מפרס, הגיע, היה אדם, ילד שידע מתמטיקה, ידע לעשות דברים, לצערי, הוא לא קיבל את ההזדמנויות. שר הפנים תפוס. הוא לא קיבל את ההזדמנויות, שהיום מגיעות לו. מה שאני עושה בסדרות במשך שנים רבות... איך שר חינוך? שואל. כי יפעת שאשא ביטון שר החינוך. גדעון שר ראש ממשלה. אבל אם הם ילכו עם נתניהו, זה מהקטע רגע, בוא נדבר על הדברים החשובים. אני אגיד לך כי זה משעמם. למה משעמם? כי בסוף אני מרגיש, אני רוצה את השאלה הפוליטית. מה אתה רוצה? כן אתה רוצה? הרי זה לא תלוי במה שנדבר פה עכשיו. זה נתתי. עמדתי, הקשבתי, חיכיתי, אמרת, ענית כמה שבוע. אבל תגיד לי, אני שואל אותך שאלה. אני שואל אותך שאלה בסוף. עכשיו אני שואל לך שאלה רצינית. לא, אני שואל אותך, כן, בהרעיון. תן לי גם. אבל אני שאלתי, נתתי לך לדבר. נתתי לכם, אמרתי, חיכיתי, אתה יודע. אמרתי, אוקיי, בסוף זה נשבר לשאלה, עם מי אתם הולכים? האם המצביע הדתי, נניח, בחור דתי אומר ככה, אני אצביע לסמוטריץ' ורוטמן ובן גביר אומרים, אנחנו ימין מלא מלא. גוש ימין. אני שואל אותך, אתם בימין או אתם עם לפיד וסער ועבודה ומרץ? כי זה הקואליציה שלכם. תגידו, מה הבעיה? מצוין, אז אני, אלון דודי, ימין על מלא, חברתי על מלא. כן. ציוני, דתי. זה הבנו. חי בכל מקום. מה אתה מעדיף? חי איפה שאני נמצא. זה הדבר המרכזי. ואני אומר לך בצורה פשוטה, אלה הקווי היסוד שלי, ואיתם אני אלך. מה אתה מבין מזה? שנצמד היטב ולא נפל במוקשים. אבל כאילו, ובהצלחה רבה, כמו שאנחנו אומרים לכולם. אני רוצה להגיד לך ולסיום. אני באמת אומר לך, עם כל הלב, די עם כל השיח הזה, של כן ביבי, לא ביבי, ראינו את זה גם לאן זה הוביל אותנו. כן, איזה הוביל? ראינו אותנו. תגיד לי שנייה, אתה רואה את החוקי, אתה תיקים נגד נתניהו, אתה חי איתה בשלום? אתה חי איתה, אם התיקים נגד נתניהו, אתה חי בשלום, אתה חושב שהתיקים האלה, הם נבנו בצורה ראויה וכו', או שהוא נרדף, ראש הממשלה? אני חושב שמערכת המשפט צריכה תיקון. זו השאלה, אתה שואל אותי? כן, שואל אם ראש הממשלה נרדף. אני רוצה להגיד לך בצורה ברורה על הדבר הזה, שמערכת המשפט של ישראל צריכה תיקון. אנחנו מדברים על זה, הילד שקד עשתה את זה. עכשיו לדבר, אני עוד פעם אמרתי לך, את נתניהו אני מעריך, אבל אני אומר, כמו כל מנהיג, יש זמן לסיים ולהעביר את המטה. אלון דודי. אלון דודי, תודה רבה. ומאזין לשיחה יעקב ברדוגו, ויעקב, לפי הדברים הללו, שאנחנו שומעים מדודי, זהו, נגמר הסיפור של גוש הימין. יש בעצם, אין פה אפילו רמז להגיד העדפה לנתניהו. נראה לי אולי באמת החלום של ליברמן קורם אור וגידים. שני דברים. אחד אמר דודי שהילד שקד עשתה תיקון במערכת המשפט. על זה אנחנו אומרים, נו, אז אמר ונשאר בחיים. הילד שקד לא עשתה שום תיקון במערכת המשפט, ונהפוך הוא. אני חושב שאנחנו עדיין עדים לתקופה הלא טובה שלה במשרד המשפטים. אני אומר את זה כמי שמבקר את מערכת המשפט הרבה מאוד שנים, וחושב שהילד שקד היא אולי התקלה אחת הגדולות של הימין, היותר גדול ממנה זה משה כחלון. הדבר השני, ההתחפרות של אנשי נפתלי בנט באיזשהו חלום, שהם מה שנקרא, במקום להיות ממליכי המלכים, או במקום לייצר מציאות שבו הם מבינים את גודלם,
אז הם פשוט מנסים לייצר נפח מאוד גדול. אני חושב שהיועצים שלום שלמה, שבעצם אנחנו יודעים, מכירים מאיפה הוא בא, למי, את מי הוא משרת, את מי הוא שירת בעבר, את מי הוא אולי היום משרת, זה בעצם איזשהו קרב של לנפח את השכל, וצר לי, שוב פעם, שהילד שקד נכנסה ללופ הזה, היא הראשית שמובילה את הקו הזה, תתרגלו, נפתלי בנט ראש ממשלה, אני לא יודע אם זה בא מאהבת נפתלי בנט או ממקום אחר, אבל זה יכול להיות מה שיגרה להם את המחשבה, את המגלומניה הזו של לייצר פה מציאות חדשה. יש לימין יכולת להרכיב ממשלה, יש לנפתלי בנט באמת עקרונות שהוא יכול ללכת עליהם, הקמפיין שלו יכול להמשך ולהגיד אני לא כזה ואני כן כזה ואני בקורונה ואני פרנסה והכל בסדר, אבל בסוף הלב שלך, האם הוא עם פטסים מרנה ממפלגת העבודה, עם יאיר לפיד, עם קאט לא נתניהו של החרמות של גדעון סער, או שאתה בסוף במחנה השמרן. יעקב, אלון רוצה להגיב לך על הדברים. אתה רצית להגיד משהו? הכי קצר. כן. נכון להיום, ביבי נתניהו הרכיב ממשלה ימין, שמאל. לא זוכר שאמיר פרץ תושב של העיר שלי, ולא זוכר שאיציק שמולי הוא מנהיג של איזה מפלגת ימין, ומפלגת העבודה, וזו הממשלה שבנימין נתניהו הרכיב וכרגע מכהן כראש ממשלה של ממשלה כזו. לבוא ולתת לנו עכשיו עצות או ביקורת על הדבר הזה, נשמע לי תמוע והזוי. זו הייתה ממשלה פריטטית. ראשית, אני שמח, קודם כל אני לא דובר של הליכוד, אבל אני בתור פרשן פוליטי אגיד לך שהמצב שבו נמצאים בו עכשיו, יש בו אשמים גדולים. שניים, הילד שקד ונפתלי בנט, שבמגלומניה, שחשבו שתיקן נתניהו, מורידים את נתניהו, הקימו את הימין החדש, הפסידו ב-1400 קולות, ולקחו אותנו לשלוש הרפתקאות, שבסופם הימין לא שולט במדינת ישראל. אז איך אומרים, אני רואה שאתה באמת, איך אומרים, נכנסת מהר מאוד אל תוך המסגרת דודי, ואני נותן לך הרבה הצלחה, אבל בוא, תתעסק בעניינים שלך, פרשנות פוליטית, קצת אני אזכיר לך. לא, בסדר, אבל הוא אורח שלנו באולפן, יעקב. לא, אבל אני, אתה יודע, אורח פורח, אני מכבד אותו, אני נותן לו, אני רק מזכיר לו ש-1400 הקולות והמגלומניה של הימין החדש הובילה לכך לאובדן שלטון הימין, 62 מנדטים היו במועד א', יכול להיות שכל ההיסטוריה הישראלית הייתה שונה לולא המגלומניה שהייתה אז. ובמילים הללו אנחנו על המגלומניה, בואו נקווה שהפעם כל המפלגות של הימין בכלל ייכנסו לכנסת. אבל בואו נדבר קצת על מה שקורה אצל גדעון סער, זה לפי דעתי מאוד מרתק. בשני משפטים יעקב, כי היסטריה טוטלית אצל גדעון סער, אם אני כבר רוצה לכוון את זה למה שקורה עם נפתלי בנט, היסטריה טוטלית אצלהם, הם קמפיין מאוד מאוד מפוזר, לכן הם ממקדים את האש בנפתלי בנט, ופה יש סיפור, תדמית מה שנקרא פקיד השומה של גדעון סער, עומדת אל מול נפתלי בנט, שהם רבים על 6-7 מנדטים שבאמצע, הקרב הזה הוא קרב שיכול להכריע את תוצאת הבחירות, ברגע שנפתלי בנט יעבור את גדעון סער במנדטים, הקריסה של סער תהיה מהירה וטוטלית. יעקב ברדוגו, הפרשן הפוליטי, אני מאוד מאוד מודה לך שדיברת איתנו. אלון דודי, אני גם מודה לך שהגעת, היה ספורטיבי, היה מעניין. להריב בתוך המשפחה הוא יותר כואב. באהבה גדול. תמיד, תמיד יותר כואב. מה אתה אומר ככתב פוליטי, פרשן פוליטי? תראה, בא מוכן. בא מוכן לכל התרחישים וכל ההתקפות. צריך לומר שדודי לא שומע שהוא כן עכשיו כאחד האסים של ימינה. כן. הצניחו אותו למקום השלישי ולא סתם. זה גבוה מאוד. זה סופר גבוה. עקף את כולם. וגם יש בשיבוץ שלו אמירה מאוד מאוד דרמטית לגבי הציבור הדתי-לאומי. כן. כשככה יש קרב היום והוא קרב דרמטי בין הציונות הדתית לבין ימינה, לאן הלכו הקולות, דודי שם חיזק. סיפור מאוד מאוד מעניין. תראה, אני יש לי תחושה שאני יודע מה יקרה אחרי הבחירות. אני לא יודע אם זו תחושה או תקווה מה צריך לקרות, אבל אתה יודע, יגידו ימים, אנחנו אומרים ימים יגידו, יגידו ימים, ימים יגידו. אלון דודי, תודה רבה שבאת לאולפננו. נצא להפסקת פרסומות.
חזרנו, ואנחנו מדוע שלזינגר באולפן, ואנחנו רוצים להתעסק עכשיו באירוע, באמת, אני אפילו לא יודע איפה להתחיל לתאר אותו, עד כמה הוא נורא. בוא תתחיל ממחריד ותגביר. אנחנו מדברים על ילדה בת 10, ששלושה פורצים בדואים נכנסים לביתה ביישוב מסוים, ועוברת אירוע קשה מהם. והדבר הזה הגיע לידיעתי כבר בשבוע שעבר, ביום ראשון שעבר, ואז קיבלתי טלפון מהמועצה, מדוברת המועצה, ואמרה לי, תשמע, המשפחה מפצירה ומתחננת לא לשדר את זה, לא לדבר על זה וכו'. אני אומר לי דבר כזה, אני מקבל את זה, כי אני מבין, למרות שהבנתי, החשיבות היא מטורפת של האירוע הזה. כי אתה מנץ'. לא, לא, כן, עזוב, עזוב. לא, יש לך בן אדם. הרבה זמן, הרבה, עכשיו, מה קרה? אתמול האב התראיין לערוצים שונים, וסיפר על המקרה, אז חשבתי, ואז היום בבוקר שמעתי רעיון של רן דורון אצל קלמן ליבסקין ואסף ליברמן, שבו הם ניסו לטעון כלפיו שהוא טען בעצם שחלק מהסיבות הם כדי לא לפגוע בתיירות באזור. עכשיו, הם לא יכלו להשמיע את זה, הם השמיעו את השידור, אבל כאילו הם נבלו, אבל הם שכחו להוריד את השם של היישוב. אז למי שלא שמע, הנה הדברים מתוך דף הפייסבוק של המועצה של רמת נגב, בוא נראה. ושימו לב שבכל המקומות לא כתוב איפה, וכמו שאנחנו יודעים, אם זה היה נגיד ביישוב שאתה מתגורר בו, אז היו יודעים את זה ביישוב, ואם זה היה קורה ביישוב של ליעזר או של שטר, ברמת היישוב היו יודעים את זה, ודווקא פה בשלילה, ואני הלכתי כן על הרצון לא לפגוע בעיקר, ואנחנו יודעים את התיירות של אזוז כיישוב שהוא מבוסס כולו תיירות, זאת אומרת כולו, אין דבר כזה יכול למחוק את היישוב הזה, גם ככה קשה למחוק אותו לגמרי. עכשיו, אני לא אגיד לך שלמדתי לקח. לא, ואני גם לא חושב שזה, אני חושב שזה באמת גם לגמן המשפחה, ויש פה פגיעה, באמת, אי אפשר לתאר את הפגיעה וכולי, אבל כאילו, אתה יודע, בעצם, במחשבה לאחור, זה סיפור כזה נורא, אם היה בתל אביב או מקום אחר, מה, לא היינו מדווחים? יש מצב שהאיש הזה אחרי המקרה מאוד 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 קשה, משהו התעסק בו, זה האם לפרסם או לא מפרסם, כי זה יפגע בתיירות של המקום? זאת אומרת, יש פה סוגיה לאומית מטורפת. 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 אנחנו מדברים על זה פה כבר כמה שבועות. ההשתלטות של הבדואים שם בדרום, הפרוטקשן, הפשע, אנחנו רואים את הכניסות לבסיסים. ואתה רוצה להגיד לי שמה שמעניין אותו אחרי אירוע כזה דרמטי, זה שלא יצא המקום של היישוב, כי זה יפגע בתיירות? אני אסייג, שלזינגר, כי אני רוצה להיות כמו רבלי ורבל, אני חושב שהוא בחור טוב, ערן דורון. אני חושב שהוא לא התכוון, אני חושב שבסופו דבר, הוא באמת, הדאגה הראשונית הייתה למשפחה, והמשפחה הפצירה וביקשה שלא יפרסמו. לא, אתמול היה ממש כאילו, היה בליץ תקשורתי. אני אומר, אני חושב שהדבר הזה היה צריך להיות מפורסם קודם לכן. אני, והדבר הזה לא מוסיף לי בריאות נפשית. בוא נגיד אבל ערב טוב ליאיר מעיין. יאיר מעיין, שלום. ערב טוב. אתה מנכ"ל הרשות לפיתוח ההתיישבות הבדואים בנגב. נכון. היית. תגיד לי, מה יהיה? זה נראה כאילו מדינת ישראל ויתרה, אין מה ידע. זהו, ויתרה, נכנעה. לא נראה לי שזה המצב, למרות ההסתברות של מספר אירועים חמורים בימים האחרונים, גם עם המשפחה, שבוודאי כולנו רוצים עכשיו רק לעזור לה ולראות איך אפשר לעזור להם, ואיך למנוע גם את המקרה הבא, אבל המקרים שקרו בבסיסי צה"ל בשבועיים האחרונים, והרבה מאוד מקרי פשיעה שמתקיימים, ההבדל היחיד הוא שעכשיו הדברים מתפרסמים, אין שינוי לעומת תקופות קודמות. אבל אתה אומר לי, אתה אומר לי, אז אתה אומר שאין ריבונות כבר, שמדינת ישראל ויתרה כבר לפני שנים, לא רק בשבועות האחרונים. ההפך הוא הנכון. לפני כשנתיים, שלוש שנים, הייתה החלטת ממשלה לתגבר את משטרת מחוז דרום עוד 250 שוטרים. במגזר הבדואי, השוטרים נקלטו, הוקמה תחנת משטרה חדשה בערוער, הוקמה תחנת משטרה חדשה בתל שבע, תוגברה המשטרה ברעת, תוספת של כ-50 שוטרי יס"מ. והתחיל לתגבר את המשטרה בעוד מאות שוטרים. התהליך הזה של גיוס וקליטת שוטרים, זה גם תהליך שלוקח זמן, זה גם תהליך תקציבי. אנחנו דרשנו להוסיף למשטרת יואב עוד 100 שוטרים, זה גם אושר על ידי ראש הממשלה, וזה עדיין לא בוצע. כל ראשי המועצות הבדואים, ורוב התושבים הבדואים, משווים להרבה יותר משטרה בתוך יישובי הבדואים. הרי ברור לכם, כתוב כבר במשנה,
אילולי מורה של מלכות, שוטרים חיים לאו, אז בלי שוטרים... אבל מה זה מורה של מלכות? אתה רואה את הצבא, הצבא מקים עכשיו גוף חדש ב-150 מיליון כדי לשמור על עצמו, אולי הם יזמינו אאוטסורסינג מתאילנד, יביאו, מה קורה פה? יש צבא פה, יש פה מדינה, או שיש פה כאילו, אתה יודע, שטייטל? כמו שאמרתי, היה תוספת של 250 שוטרים, הוקמה תחנת משטרת הרוער, יש הרבה מאוד מאתרים של המשטרה, יש צורך להגביר את המשטרה בעוד לפחות עוד 500 שוטרים כדי להגביר את האכיפה בצורה הרבה יותר משמעותית. בשנה האחרונה נקלטו 7 חוקרים חדשים בביטוח הלאומי שעושים חקירות על כל התביעות שיש שם. הפרקליטות לפני כחצי שנה במבצע יחד עם משטרת יואב התלבשו על עבריינים שסחטו דמי חסות מקבלנים של רשות הבדואים. תגיד, השבעה שוטרים שמוסיפים והמאה שוטרים האלה, על כמה בדואים מדובר? בכמה אנשים? אני אמרתי לכם שחסר מעל 500 שוטרים. אנחנו גם כתבנו מכתב שבו המלצנו להקים מרחב חדש, מרחב משטרה בדואית בנגב. אבל על כמה תושבים? כמה תושבים בדואים יש המשטרה? הפזורה הבדואית, כמה אנשים? סך הכל יש לנו היום בנגב כ-285,000 בדואים, ועומדות לרשותם היום תחנת רעת, תחנת משטרת עיירות, תחנת הרון, תחנת דימונה. אנחנו הצגנו עבודה שצריכים להקים מרחב במשטרה, זאת אומרת להוסיף מרחב חדש במחוז דרום, לתגבר שם בעוד כ-500 שוטרים. יש כבר היום כמה מאות שוטרים שעוסקים בזה, יש את יחידת מגן, יש יחידות מיוחדות שעובדות במגזר הבדואי, אבל זה לא מספיק. כן, נראה לי 250 אלף, וצריך לומר, כל 12 שנה האוכלוסייה בנגב מכפילה את עצמה, כך שיצטרכו לא, יצטרכו לא, כבר לא, אוקיי. לא, אולי גם הביטוח לאומי יפסיק לשלם דמי ביטוח לאימהות חד-הוריות בפזורה הבדואית, כי זה דבר שלא... לא הקשבת, בדיוק אמרתי שהביטוח לאומי קלט השנה שבעה. אנחנו רק לפני חודשיים שידענו שהכספים ממשיכים לאימהות חד-הוריות, אבל לא משנה. יאיר מעיין, תודה רבה. ירידה חדה מאוד במצב. אני מאוד מקווה שאתה צודק, אתה יודע, הציבור... הנקודה החשובה, שהתושבים הבדואים, מתוך 285 אלף בדואים, לפחות 280 אלף דורשים, תתגברו את המשטרה, תגבירו פה אכיפה, אנחנו רוצים שיהיה פה חוק וסדר ואיכות חיים. כולנו מקווים לכך. יאיר מעיין, מנכ״ל הרשות לפיתוח ההתיישבות הבדואים בנגב, תודה רבה לך. אבל הראל, אתה יודע מה הבעיה, גם אם יש שוטרים וגם אם יש אכיפה, בסוף אתה נתקל במקרים... שפשוט גורמים לקריחתה של כל זה. אתה רואה מה, אתה יודע, אני מכבד את אותו מרויין שלנו, הוא ירד מהקו, אבל אתה רואה מה קורה בבאר שבע, אתה רואה במקומות אחרים, והנה, אנחנו בשיחת זום עם עינת שיף, ביתו של אריה שיף, שהוא אחד מהנפגעים של האירועים האלה, של חוסר הריבונות והמשילות בנגב. עכשיו, זה בעיה מערכתית. זה הסיפור. שלום עינת. זה מה שחשוב. שלום, שלום, שלום וברכה. נדמה לי שהסיפור, כמובן, הנורא באותו יישוב, הוא מרפרר לאירוע עם אביך. הוא מזעזע, הוא זעזע אותנו, ונגע בנו בדיוק בנקודות הכואבות, לא רק לנו בעצם. אני עוקבת אחרי הסיפור הזה כבר שבועיים מהרגע שזה קרה, כי מאותו הרגע שקרה המקרה של אבי, לא הפסקנו לקבל עוד ועוד דיווחים על כל המקרים הבאמת קשים. המקרה הזה שקרה לפני שבועיים, הפיל אותנו. אותי אישית הפיל הכי חזק, והוא, לטעמנו, הוא ההוכחה שבאמת עם כל הכבוד למרואיין הקודם שלכם, אולי ישנה עלייה של מספר השוטרים באזור, אבל מערכת החוק לא באמת מחזיקה אותם. גם אם תפסתם, הם אחר כך... כן, הם מגיעים, אנחנו שמענו מפיני, פיני בדה שאמר לנו את זה בשבוע שעבר, הוא אמר באופן ברור, הוא אמר, לא אני, ראש מועצת אומר, הוא אומר, שופטים מפחדים מהם, והעונשים הם משוחררים, העונשים הם מגוחכים, ובסופו של דבר, אבא שלך היום צריך לגייס... לא, לגייס כסף כדי לממן את ההגנה המשפטית שלו, נכון? כן, כן. אבא שלי נמצא, אבא שלי הוא דוגמה, לדעתי, עצובה מאוד למה שקורה פה. הוא בעצם מותקף על ידי חוליה שהייתה מוכרת למשטרה. משטרת ערד ידעה שהחוליה הזו אמורה להגיע באותו ערב, ולא נעשה שום דבר. אף אחד לא הזהיר, אף אחד לא חיכה להם, אף אחד לא עצר באדם.
ובעצם אבא שלי נאלץ להגן על עצמו באותו לילה, וכיום נאלץ להגן על עצמו שוב. כן, אז בוא נזכיר שאתם עושים אדסטארט לגיוס כספים, איפה אפשר למצוא את זה, רק במהירות, איפה אפשר למצוא כדי מי שרוצה, ככל שידבנו ליבו? כולנו הר ישיף, תחפשו כולנו הר ישיף, גוגל, פייסבוק, יש לנו קבוצות, יש לנו דפים, יש לנו את הקמפיין שרץ, ואנחנו זקוקים ומודים על כל עזרה שהיא כדי להגן על אבא. עינת שיף, תודה רבה לך. תודה רבה. ואיתנו באולפן מוטי קסטל, ומוטי קסטל... תודה רבה לכם. תודה רבה, תודה. מוטי קסטל. שלום. ערב טוב. ערב טוב, ערב טוב. אתה לא צריך להגיד שלוש פעמים מוטי קסטל, הבנו שזה מוטי קסטל. לא, אני כאילו... איך אגב, מי יושב באולפן לידך? מוטי קסטל. שלום. זה מורדכי. זה מוטי וזה מורדכי. שלום. לא, לא, אין לנו זמן, קדימה. אנחנו מדברים היום, אחרי הפיצול שהיה בין אישה הדס מקרא עם נחיים שדמי, כזכור בגלל ששדמי הוא קיצוני מדי, כך כעת יש פיצול במפלגת המחאה, המפלגה הדמוקרטית. הם ממשיכים לרוץ בינתיים. הם ממשיכים לרוץ, אותה מפלגה שחשפנו שהשתמשה במחאה כפלטפורמה לבניית כוח פוליטי. לא עזר להם. לא עזר להם. מה שהיה שם לאחרונה היה פריימריז ברשימה, ולמקום הראשון נבחר עורך דין ברק כהן. כן. מה שקורה בימים האחרונים זה שאילן שיינפלד, אחד מיוזמי ומייסדי המפלגה הזאת, פורש מהרשימה, ביחד עם אישה ידה, סלי ברוק, רמי מתן, כמה שמות בולטים מאוד במחאות בלפור, בטענה שברק כהן הוא אנרכיסט. הוא אומר, ברק כהן... די, הם גילו את זה עכשיו! יום לאחר... זה מזר. לא הקשבתי, מה דיברו פה? הם גילו שהחבר'ה של הדמוקרטיה גילו שברק כהן אנרכיסט. הוא אומר, ברק כהן... הוא אומר, יום לאחר שהוא נבחר, הוא החליט להסיר את מגילת עצמאות מתקנון המפלגה. זה דבר שמסיר שם את הקבוצות שלהם, נהיה פולמוס. בוא נשמע את ההקלטה. לא, האמת שהוא לא אנרכיסט, היה אמת להיות אנרכיסט, הוא סתם דפוק. אוקיי, בוא נשמע את ההקלטה. לכאורה. לכאורה. הוא אומר, יש לו הרבה טענות כלפיו, אחת הטענות הוא... אנרכיסט. אחת הטענות... נשמע, אנרכיסט. הוא אומר שהנסיך, איך קראו לו? הנסיך, איך קראו לו? פון טריכלר. פון טריכלר, לא, היה לו שם מוסיק. הוא אומר שהחתימה שלו על המסמך בפני הכנסת עלול לעלות אפילו כדי חקירה פלילית. בוא נשמע דברים שהוא אמר לי מוקדם היום. אילן שיינפלד. בוא נשמע. כל מי שרץ לבחירות צריך לחתום בפני ועדת הבחירות על כתב הסכמה לריבה לכנסת, שבתוך כתב ההסכמה הוא מזכיר על קבלתו את המדינה כמדינה דמוקרטית. לפי חוק יסוד הכנסת, סעיף 7(א)(1) קטן. ברגע שהוא חתם על הדבר הזה, הוא חתם חתימת כזב. לדעתי זה חושף אותו לחקירה. ואני איתן בדעתי שהאיש הזה הוא אדם מסוכן. אתה מסוכן? אתה מסוכן? ככה הם אומרים אחד על השני? מה יהיה? יש לו טענות גם שאותו ברק כהן ביצע השתלטות עוינת על המפלגה. הוא אומר שיש שמועה במפלגה שכהן פקד בערך 800 נשים בדואיות ופתר אותה מדמי רישום. לכאורה. לכאורה. אני דיברתי היום... אני לא יודע, אני כאילו לא דברו. אז ברק כהן מתכחש לדברים האלה. אני דיברתי אותו היום, שאלתי אותו האם הוא אנרכיסט. הוא שאל, הוא אמר לי שאני אבאר לו מה זה אנרכיסט. בכל מקרה, הוא אומר אנשים בחרו כדין, זה בחירת הרוב, ולכן הבחירה הזאת היא... אנחנו לא נשמע את ההקלטה שלו, כי מה... לגבי מגילת העצמאות, הוא סירב להתייחס, וכמו שאתה אומר, לגבי ההקלטה רציתי להשמיע אותה, אבל קיבלתי את בקשתו, לפיה, הוא ביקש שלא להשמיע אותה, שזה דבר שאני אגיד בהערת ביניים קצת מטמיע. תגידי, למה? לא, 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 לא מבין. האיש הזה שהולך לאנשים לתוך האוכל שלהם, מבין איש שגם לך את הפגישה איתו ולאחרים, הוא כיבד את בקשתו לא להשמיע את ההקלטה שלו. מה? מה? ביקש בצורה מנומסת, הוא אמר שהדבר הזה הוא שיחת רקע. זהו, חבל להכביר עליו מילים. האמת שנכון, האמת שנכון. באמת, זה הכי נמוך שנוצר פה פחות או יותר. אולי הוא ייכנס לכנסת. כן, רוב הסיכוי, מאוד מעניין, עם איזה גוש. כרגע המפלגה הזאת מתברכת. אולי נבדוק איזה גוש הוא עולה. מה הוא רוצים ביבי בסוף? כן. כרגע הרשימה הזאת מתברכת בשמות נלבבים כמו סדי בן שטרית, יגאל רמב״ם וחיים שדמי. זה מה שנשאר. תשמע, מפואר, מפואר בהחלט. טוב, עכשיו אנחנו עוברים לחלק הסופי של תוכניתנו. הסופני. הסופני, הממאיר. זה החלק הממאיר. שלום, ברוכים הבאים. שלום, שלום, שלום לך, ינון מגל. מה קורה? בסדר, הבאנו סיפור לא רע על בחירות 99, איך העבירו כסף לרשות הפלסטינית, לידי עמותה של בלד, כדי לשנע, להנהיר ערבים להצביע בבחירות. זה הבחירות שההשתתפות הכי גבוהה של ערבים
ישראלים, שזה כמובן טוב, 75%. יותר מעכשיו? באמת? הרבה יותר, הכי גבוה. אז איך עכשיו קיבלו 15 מנדטים ואז פחות? לא, זה היה בחירות לבחירות אישיות, ברק נתניהו. אה, הבנתי. זה מה שהבאנו, סיפור מעניין. בואי, אתם מביאים סקופים, אני רוצה להגיד לך, מוטי, קודם כל יפה שהבאת הסיפור, ומביאים פה סיפורים, ואתם עושים עבודה נהדרת. תודה, תודה. עם ישראל מודה לכם, אתם פשוט עושים עבודת קודש, זה הכל. זה מה זה, תראה, שווה לבוא כל יום. מחר בעזרת השם אני עושה לכם פולו בלי נדר ב-103. בעזרת השם, בעזרת השם. בסדר. מה יש לך היום בתוכנית? מה יש? מה יש? תגיד לו, מה התוכנית? אנחנו נפתח באונס בדרום. כאמירה, פותחים במה שקורה שם בדרום, בהפקרות הזאת, בכל הדבר הזה. ואחרי זה קורונה, וגנץ שהוא... להראות לך את ההקלטה שלנו? גנץ הוא על סף גבול החשיבה. שנייה, הראיתם לו, ראית את ההקלטה של ראש המועצה שם, שאומר שכאילו, שלא לדבר על זה, כי זה יכול לפגוע בישוב, אסור להגיד את שמו, בתיירות? הסלמנו את זה לפני כ-5 דקות. באמת? כן. אתה יכול לשדר את זה שוב? תן לנו את זה, קחו את זה לפטריוטי. בעיניי זה, הרי למה? הרי ביום ראשון, אתה זוכר, אתה שאלת אותי, אתה גם ידעת על הסיפור. עזוב, אבל זה בקטנה, הסיפור פה שאין שילוט, הסיפור פה שכבשו לנו את הנגב, ופה זה גונבים פה נשק וזה, וצריך ממשלת ימין, זה מה שאני אומר. צריך פה ראש ממשלה, צריך פה ראש ממשלה, צריך פה שר לביטחון פנים. אתה מבין למה הצבא צריך להוציא 150 מיליון שקל כדי לשמור על עצמו? צריך לשנות את הוראות הפתיחה באש. זה נורא פשוט. צבא, זה לא הקטע הזה עם נשק ורובים וכאלה? כן. ואנשים שומרים עם אפוד הגנה, עושים לי הגנות, זה מוציאים כסף, מספיק, בואו יבנו את בית החולים למטה מתחת לגשר. מספיק. מה, אנחנו בחלם? יפה. כמה אפשר להגיד? הכרתי איתה, הכרתי איתה. אנחנו איתכם עד 10, כן? עד 10, הפטריוטים מתי שעד 10. הוא גנב לי את המצלמה, לא יאמר. טוב, זהו, עד כאן תוכניתנו לזה, אנחנו נהיה כאן גם אחר. יהודה שלזינגר, אתה ממשיך. תודה רבה. כל הלילה הוא כבר יושב פה, הוא סקש. אני אסגור. נשמור. אנחנו הולכים. תשאיר לי את המפתח. ביי ביי.